שבת שלום. הפרשה בעזרת השם אנחנו נקרא את הפרשיות מטעות מסעי. הפרשה של מסעי מתחילה, ואלה מסעי בני ישראל בצאתם מארץ מצרים. התורה מספרת לנו בעצם את 40 מסעות, היא חוזרת ומסכמת לנו את 40 מסעות. בחסידות כתוב דבר מאוד מאוד מעניין. למה התורה צריכה לחזור על 42 מסעות? מה זה אלה מסעי? אלא אומרת החסידות, כל בן אדם יש לו בחיים שלו את 42 המסעות האלה שהוא עובר מאז שהוא יוצא ממצרים עד שהוא מגיע לארץ המובטחת, שזה בעצם ארץ ישראל. וכל אחד יש לו את זה. ופה נכנס דבר מאוד מעניין. בעצם במסעות אנחנו יודעים יש מסעות שהיו יותר טובים ויש מסעות שהם היו פחות טובים. לפעמים האדם כשהוא נמצא בתקופה הטובה הוא אומר וואו איזה יופי, והוא שוכח שיכול להיות שמחר יהיה פחות טוב. תחשוב על מה שיקרה, תחשוב על מה שיהיה. וכן להפך, כשבן אדם נמצא בתקופה פחות טובה, אז הוא חושב לעצמו זה הולך להיות איתי כל הזמן וזה אף פעם לא ישתנה. על זה אומרים לך, תדע לך, זה הכל יכול להשתנות. וברגע שאנחנו חיים בצורה כזאת, אז אנחנו מצליחים לכלכל את המעשים שלנו, מצליחים לכלכל בעצם את התגובות שלנו בהתאם. מסופר שפעם אחת היה זוג שהם היו יהודים טובים, מתגלה אל הבעל, אליהו הנביא, הוא בא ואמר להם, תקשיבו, מן השמיים החליטו לתת לכם 7 שנים של עושר. הוא מצוין, רק תגידו לי מתי אתם רוצים אותו, היום או עוד 7 שנים. הוא אמר, אני לא עושה שום דבר בלי אשתי. הלך להתייעץ עם אשתו, אשתו אמרה לו, היום, עכשיו, קדוש ברוך הוא נותן לך, תיקח. לאסור באמת לקח, ואיך שזה, ברוך השם, קיבלו עשירות מאוד גדולה, התגלה לו אוצר, נהיה מאוד עשיר. אבל אשתו, כל דבר שהם היו עושים, כל יום היא הייתה עושה בעצם חסדים, וכותבת את זה בספר, כדי לרשום את הצדקות ואת כל הדברים הטובים שהיא עשתה. אחרי 7 שנים, אליהו הנביא הגיע עוד פעם. ואז אליהו הנביא אומר, הגיע הזמן שתחזירו לו את העושר. אמרתי לכם 7 ימים. אז אמרתי, שמע, כמו בהתחלה, אני לא עושה שום דבר בלי העצה של אשתי. אני קודם כל מדבר עם אשתי, ואחר כך... וככה באמת הוא עשה, הוא הלך לאשתו, ואשתו אמרה לו, קח את הספר הזה, תן את זה לאליהו הנביא. תראה לו מה עשינו עם הצדקות. כשהם נפגשו למחרת, הוא נתן לו בעצם את הספר עם כל הצדקות שהם עשו עם הכסף. כשאליהו הנביא ראה את זה, אמר, מגיע לכם להשאיר את העושר לעולמי עולמים. וזה בעצם, כשאני רואה קדימה, אני יודע להשקיע במקומות הנכונים, גם בזמנים הפחות טובים וגם בזמנים היותר טובים. שבת שלום.